לבוא לקדוש ברוך הוא ויגיד לו, אבא שבשמיים, תרחם עלינו. מה זה כל? אמרנו, שבוע שעבר הזכרנו, נזכיר את זה בקצרה, שכל העניין של המלחמה, כל השורש של המלחמה זה בסוד הגבורות העליונות, שאין המתקה בגבורות העליונות, אז הגבורות יורדות. אמרנו, הזכרנו בשבוע שעבר, מי שלא היה, נגיד את זה בקצרה, שכל האזור של רצועת עזה, בחלוקת הארץ לשבטים, כי זה חלק מארץ ישראל, זה חלק מגבולות יהושע בן נון. כל החבל ארץ הזה זה שמעון, שבט שמעון שם. ושבט שמעון, הזוהר הקדוש אומר שהוא הגבורות הקשות. לכן כל הצרות של עם ישראל בהם מתחילים משם. תשימו לב, כל ההיסטוריה של עם ישראל מתקופת השופטים, ובאמת עוד לפני זה, כבר מתקופת האבות. כל הזמן יש עימות עם האזור הזה. האזור הזה כל הזמן יש עימות. וזה החבל ארץ היחידי, החבל ארץ היחידי שכל הזמן עושה לנו צרות, אבל הוא מתוך ישראל, הוא לא מחוץ לישראל. מחוץ לישראל היו תמיד אויבים, באים מחוץ לארץ. מחוץ לגבולות ארץ ישראל היו באים עלינו אויבים. אבל מתוך ארץ ישראל זה בא רק מהמקום הזה. תמיד, כל הדורות יש שם אויבים. מדוע? כתוב בספרי המקובלים, מכיוון שהאזור הזה, זה נקרא, האזור של שבט שמעון, זה תיקון הגבורות. כדי להמתיק ולזכות לקדושת המקום, אנחנו צריכים לברר את הגבורות, להמתיק את הגבורות, לבטל את הגבורות בשורשם העליון. מה העבודה שלנו, הלכה למעשה, בביטול הגבורות, זה שתי נקודות. נקודה אחת זה מה שדיברנו, והיא הנקודה הכי חשובה. להגיד לקדוש ברוך הוא, לא חסר לנו העולם הזה, לא, באמת לאמיתה, גם אם אני מרגיש, כי אני מבולבל, מה שבאמת לאמיתה חסר לי זה אתה, זה ההמתקה הראשונה של הגבורות. אם עם ישראל היה זוכה לעשות, אולי נדבר עם לפיד, ברוך השם, יש לו קצת התעוררות, מתחזק קצת לפיד, בעזרת השם. אז כן, זה באמת הוא מתחזק. אז בעזרת השם, ניתן הצעה לממשלה, שיקבעו איזה יום 10 בבוקר, 60 שניות, זה הכל, דקה אחת, צפירה, תשמע צפירה, כל עם ישראל עומד ואומר לקדוש ברוך הוא, אתה חסר לנו, אנחנו מתגעגעים אליך. אם נגיד את זה, נראה, מיד בסוף הדקה הזאת, תתחילי פתאום נראה משהו באוויר. כל הרדארים התחילו לקפוץ, מה זה, מה שיש פה באוויר. אבל מיד יראו את השלט, בית המקדש יורד. זה כל מה שאנחנו צריכים להמתיק את הגבורות למעלה. זה נקודה אחת. נקודה נוספת זה עוד נקודה של עבודה. נקודה של עבודה זה, שזה המתקת הגבורות בשורשם העליון. הקדוש ברוך הוא מעביר כל אחד מאיתנו ניסיונות ומציאויות שאנחנו בכלל לא מבינים אותם. כל הנקודה, כל הקושי שאנחנו לא מבינים. כי ברגע שאדם מבין, זה עוזר לו הרבה להתמודד עם הדבר הזה. יש יסוד שהרבה פעמים, בכל מיני מצבים, אנחנו בכלל לא מבינים מה רוצים מאיתנו. זה יכול להיות מבית, זה יכול להיות מבחוץ. הכוונה זה יכול להיות מתוך האדם. אדם, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, תשמע, מה, אני גוי, מה עובר לי במחשבה, מה עובר לי במוח, למה עובר לי כזה יצר הרע בתוכי? זה צד אחד של הדברים. ולפעמים קורים דברים, מחוץ לאדם. לפעמים קורים דברים שהם מחוץ לאדם. היום צריכים לדעת מה ההמתקה, כל הזמן, זה עבודה מאוד מאוד קשה, אבל צריך כל הזמן להתחזק בזה. כי בעיקר הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה את ההשתדלות שלנו. מה ההמתקה? ההמתקה היא להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך הניסיון ולהיכנע. לקבל את זה באהבה ובשמחה, את המציאות הזאת. ומה שאנחנו כולנו מרגישים כמה פעמים, שכל כך קשה לנו להתחבר עם המקום הזה, כי זה, אז כתוב בספרים הקדושים, זה היצר הרע מחטא אדם הראשון, זה המרד בהנהגת השם. בכל אחד מאיתנו יש מרד פנימי בהנהגה של השם. ההמתקה הכי גבוהה של הגבורות, בשורש העליון ביותר זה, שאנחנו נכנעים להנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים לו, הקדוש ברוך הוא, אתה מנהיג את הדבר הזה, אתה עושה את זה, ואני אפילו שכואב לי, ואני מצטער, אני מאמין, ואני מתחזק בזה שכל מה שאתה עושה זה הטוב השלם ביותר. אני לא מבין את זה, אבל זה הטוב השלם ביותר. כשאדם זוכה להגיע, זה נקרא, בלשון החסידות זה נקרא שתיקה פנימית. לשתוק בפנימיות שלו, בפנימיות הנפש שלו, לשתוק להנהגה הזאת. אז שמעתי פעם שיחה
מרב עקיבא, אמר שאדם מגיע למדרגה הזאת, הוא בדיבור אחד, במשפט אחד הוא מבטל גזרות מעל עם ישראל. כי כל הקבלה של התפילות, המפתח לקבלת התפילות והמתקת הדינים, זה ההכנעה הזאת, הקבלה הפנימית. השם, ככה אתה מנהיג את העולם, זה מה שאתה עושה? אני מבקש שיהיה רחמים בהתגלות, אבל כל עוד, זה המציאות, זה ההנהגה, בין אם זה עובר בכלל, בין אם זה עובר בפרט. בפרטיות בחיים שלנו, ברגע שעובר המציאות הזאת, ואנחנו שותקים לה, שתיקה של הכנעה, שתיקה של קבלת מלכות השם, בזה אנחנו מבטלים את כל הדינים ואת כל הגזרות. כי כל הדינים וכל הגזרות זה רק להגיע לנקודה הזאת. וזה הסוד, זה הסוד של כלי חמאס. זה הכלי חמאס, זה כל הצרות והאיסורים, זה בכלל. אבל כמה, כל אחד מאיתנו, הרבה אנשים אמרו לי, תשמע, עכשיו המלחמה פרצה בכלליות. אני רוצה להגיד לך, אני בפרטיות ירו עליי כבר הרבה טילי חמאס. חמאס כבר מטפלים בי אישית כבר הרבה, החמאס הרוחני מטפל בי כבר שנים הוא מטפל בי, החמאס הרוחני. אתה יודע כמה, על הקיר של הבית שלי, אתה יודע כמה ריקושטים יש? אז צריכים לדעת את הנקודה הזאת, זה ממתיק את כל הדינים, הדבר הזה, לקבל בהכנעה, שם ככה אתה מנהיג את העולם, אז להיכנע. אחר כך, מי שנכנע, יגיד לכזאת בחור, אבל שילדים לא יהרגו, שלא יהיה טילים, תבטל את ה... מה, מי זה החמאס? הם לא גדר של בני אדם. למה הם חופרים מנהרות? מה הסוד של המנהרות? זה השורש שלהם, הם חוזרים לשורש שלהם. עכברים, חוזרים לשורש שלהם. לכן זה בעיה עם המנהרות. הם יכולים לחיות שם השנים. זה המקום הטבעי שלהם. זה בעיה. אין להם שום בעיה. תן להם אוכל, וגם כן, לא צריכים הרבה לאכול. ותגיד להם ותבטיח להם, תן להם אוכל ותבטיח להם, אתה תזכה להרוג יהודי. אתה יודע מה, אם אתה רק תגיד לו את שני זה, אתה מבטיח לו את זה, הוא יכול 10 שנים עכשיו לחפור מדרה מתחת לאדמה. זה כל המציאות שלהם. אז אחר כך לבקש, הקדוש ברוך הוא תבטל אותם מן העולם, תבטל את כל הדבר הזה מן העולם. אז בדיבור אחד, אדם שהוא נמצא בהכנעה, בדיבור אחד הוא מבטל את כל הגזרות מעל עם ישראל. זה צריך להתחזק, זה העבודה של תשעת הימים, בוודאי שעכשיו יש כזאת מלחמה על עם ישראל, ושמענו ברוך השם, מן הסתם גם אתם שמעתם, שמענו מכמה צדיקים שממש העידו, שככה סיפרו לי, כתוב בישיבה של הרב שלום, ארוש, כתוב שם שאיזה דיבור, כתבו דיבור שהרב חיים הכהן, החלבן אמר, אמר מפורש, זה כבר תחילת הגאולה, כל העניין של המלחמה. שמענו מאוד כמה צדיקים, גם מרגישים שמשהו קורה בעולם, אנחנו מרגישים שכל העולם רועד, כל העולם עכשיו משתנה. אז אנחנו צריכים לראות, יש הרבה רחמים וחסדים. ואני רוצה להגיד לכם, אנחנו יודעים רק קצת מהניסים שקורים. כמה שבעבודותינו יש נפגעים, וזה כאב גדול מאוד, עם כל זה יש אין ספור ניסים כל יום ויום וכל רגע ורגע. אנחנו בכלל לא יודעים מכל הדברים האלה. החיילים מספרים שם, היינו שם השבוע, ברצועת עזה, בגבול, ודיברנו שם עם חיילים, זה ניסי ניסים, כל רגע ברגע הם שם, הם רואים ניסי ניסים. ישבנו שם עם כמה, עם מחלקה דתית, אז ברוך השם, למדנו ביחד, התחזקנו ביחד, דיברנו, אז הם אומרים לי, אתה רואה את המקום שאנחנו יושבים, והיה שם בדשא, עם כיסאות מאוד נעים, מזג אוויר מאוד נעים, זה היה ביום ראשון, הם אומרים לי, הם סיפרו לנו, יום שישי, 2:30 בצהריים, גמרנו את כל הפעילות, הכנו את השבת, חבר'ה דתיים, הכנו את השבת, פתאום אנחנו שומעים אזעקה. עכשיו שמה, בדרך כלל אין אזעקות. יש אזעקה, זה 3-4 דקות אחרי שהטיל נופל, כי הם לא מספיקים להודיע. אז זה נדיר שיש אזעקה לפני הטיל. פתאום אנחנו שומעים אזעקה, הם יושבים את זה בפתח של הבית, נכנסו הביתה, פחות מ-30 שניות, איך שהם נכנסו הביתה, נפל טיל איפה שהם ישבו. בערך 20 חבר'ה. ישבו שמה, ואף אחד, הם יראו לי מה זה עשה. זה פירק שמה את קירות, אבל זה קירות מבטון, אז זה לא יכול לרדור פנימה. אז על כל פנים, הסיפור עוד הרבה סיפורים. אז על כל פנים צריך לדעת, זה שאנחנו רואים את הניסים ואת החסדים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים להתחזק מזה, להמשיך ולבקש מהקדוש ברוך הוא. כמו שאתה מראה לנו ניסים, תראה לנו ניסים עד הסוף. תראה איך אתה מנצח את המלחמה. אין לנו באמת, אין לנו מנהיגים. צריך לדעת, אין מנהיגים. יש כל מיני, זה משחק כזה. הקדוש ברוך הוא יעזור להם לחזור בתשובה, יכול לשבת בישיבה, הם סתם בזבזים את הזמן שם במשרדי הממשלה. סתם דמיונות כאלה. ממש
שטויות והבלים, כל ה... זה סתם משחק. אולי, אולי זה מונופול כזה, הם משחקים שם. אני רוצה לספר לכם. ישבתי, ישבנו שם. אני שאלתי את אחד, היה שם איזה קצין שם, והוא בהרבה, זה האזור שלו. אז אמרתי לו, תגיד, איך זה יכול להיות שעכשיו מתגלה כל העניין של המנהרות? מה זה קובע? יש מודיעין? טוב. הוא אומר, הוא מסתכל עליי וצוחק, הוא אומר, אנחנו, החיילים, 10 שנים כבר יודעים מהמנהרות האלה. אז אמרתי, איך זה יכול להיות? אתם, הוא מספר, קצין מילואים בשטח. אומר, אתם יודעים מזה 10 שנים? הוא אומר, מה זה, המנהרות? זה לא צריך מודיעין בשביל זה, היינו שומעים את החפירות שלהם. הם עושים כל מיני סיורים שם בשטח. מתחת, היינו שומעים איך שהם חופרים. אנחנו יודעים שכל האזור הזה מלא מנהרות. אז אמרתי לו, אני, אתה יודע מה? אמרתי לו, מה, ולא עושים שום דבר? מה, זה סכנת חיים. הוא אומר, הממשלה אין לה עניין עכשיו בחיי תושבים. על הממשלה יש בעיה עם הקהילה הבינלאומית. מה, הוא צריך לצאת ידי שיטה את בריטה, אנגליה, צרפת, ארצות הברית, למהדר. מי שמהדר ומדגדק, הוא כולל גם את הרוסים בתמונה הזאת, את הסינים ואת ההודים. עכשיו, הם צריכים לצאת ידי שיטת כולם. איפה יש להם זמן לדאוג עכשיו למה שקורה לתושבים? זה מאוד שולי, זה בעיה מאוד שולית. העיקר שאנגליה תגיד שישראל בסדר, שנתניהו נחמד. אם האנגלים יגידו שנתניהו אדם נחמד, יצאנו ידי שיטת כל ה... זה התפקיד, זה ראש הממשלה טוב. אז כששמענו את זה, הם מאוד מתוסכלים, הם דיברו בתסכול. אמרתי להם, בוא נתחזק שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שיעור בדבר הזה. אדרבה, זה לטובה. זה לטובה שזה ככה. למה זה לטובה? הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו, אומר, לפני הגאולה אתם חייבים לבוא להגיע לנקודה הזאת, אין לנו על מי להישען, אלא להבינו שבשמיים. הקדוש ברוך הוא יראה לנו, אני מציל אתכם, לא אף אחד מציל אתכם. אין פה מישהו באמת שבכלל דואג לנו. זה הכל דמיונות. ולכן אנחנו צריכים להסתכל עכשיו בחיוביות שהקדוש ברוך הוא עושה, ברוך השם, אין ספור ניסים. זה אין ספור ניסים להתבונן בנקודה הזאת ולבקש מהקדוש ברוך הוא עד הבא. תגאל אותנו שכל הגאולה תהיה ברחמים. תראה לנו את המלכות שלך. תגלה לנו את המלכות שלך ברחמים וחסדים. לא צריך דינים. זה לא צריך שיהיה דינים. שיהיה ברחמים ובחסדים. ככל שאנחנו יותר נבקש, ככה זה יהיה. זה הכל תלוי בנו. הכל אדם צריך לדעת, כל אדם, הוא בפני עצמו, לבקש על הרחמים, על החסדים. השלוש נקודות שבעיקר דיברנו היום, שזה העבודה של 9 הימים ובאמת כל השנה, זה להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה חסר לנו. הנקודה השנייה זה לקבל את ההנהגה איפה שיש לנו צער, איפה שאנחנו מצטערים, איפה שזה כואב לנו. ללכת רגע הצידה, לעשות רגע יישוב הדעת, לא ישר להרביץ לשני, לא להרביץ בבית, לא לפרק את הילדים, את האישה, את ההורים, את החברים, לא ללכת בדרך של מכות, להירגע, להרגיע את הנפש, להעלות את המציאות של הצער, של הצמצום, להעלות את זה לקדוש ברוך הוא בהכנעה, בקבלת מלכות השם. פה זה המקום הכי קשה לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא. והדבר השלישי זה לבקש הרבה רחמים מהקדוש ברוך הוא. לבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים, שיגאל אותנו ברחמים, אתה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, להזכיר לו. הוא יודע את זה, אבל צריך להזכיר לו מדי פעם ביום. להזכיר לו, הדור הזה כולם תינוקות שנשבו, עשית רעך פה משתוללת, אף אחד לא אשם בכלל בכל מה שקורה. להגיד לקדוש ברוך הוא. וזה שאנחנו אומרים, זה כביכול מזכיר לו את זה. כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אני שכחתי. אז אתם תינוקות שנשבו? בסדר, אז אם כך צריך לגאול אתכם ברחמים. וכל יום צריך להזכיר לו את זה. כי ודאי שאין שכחה לפני המקום, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה את ההתערות הדלטטה, שאנחנו נלמד זכות על עם ישראל. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים וחסדים. עכשיו אנחנו רוצים רק להגיד משהו. לפני כמה ימים דיברתי עם הרב שלום מרוש, אני רוצה לסגל לכם מה שהוא אמר לי. אמר לי, כיפת הברזל האמיתית של כל יהודי זה דיסקים. אמר, כל יהודי שעכשיו יקבל על עצמו פחות או יותר, כל אחד לפי כוחו, יכולתו והאפשרות שלו, להפיץ דיסקים, צריך לדעת, זה עושה את הכיפת הברזל עליו, על המשפחה ועל כל עם ישראל. כי כל המלחמה היא בשורש שלה היא באמת רוחנית. ואחד הדברים שהקדוש ברוך הוא רוצה יותר מהכל, זה שאנחנו נעסוק ונחשוב על אחרים, על כל יהודי, על לבבות פתוחים. מן הסתם אתם רואים את זה, אבל כולם רוצים עכשיו לקבל, כולם רוצים לשמוע. אז כל מי שיכול לקחת דיסקים, שזה יהיה להצלחת עם ישראל, לשמירה על החיילים, לכוון את זה,
שהקדוש ברוך הוא ישמור על החיילים שלנו, ממש מסכנים, בחורים כאלה, רואי חמד, צעירים, ממש מוסרים את הנפש בשבילנו. דיברתי שם עם חיילים, אמרתי להם, אתם נכנסים פנימה? אתם יודעים מה הם אמרו לי? הלוואי, הלוואי שנכנס פנימה. מה שאמרתי, והם יודעים, הם יודעים מה הולך בפנים. הם נכנסים, כן, אולי ייצאו, אולי לא ייצאו, חברים שלהם, שם מתים בפנים. אבל החיילים, יש להם כזה רצון פנימי. אז אנחנו צריכים להגן עליהם. איך אנחנו מגינים עליהם? בתפילה ובהפצה. אז אגיד על סיום, הייתי מדרש, מדרש נפלא. כתוב שמשה רבנו יצא למלחמת מדיין, אז כתוב כמה אנשים הוא לקח מכל שבט, 1,000 אנשים מכל שבט. בסך הכל 12,000 אנשים. אבל בתורה כתוב 1,000 למטה, 1,000 למטה. פעמיים כתוב 1,000. למטה הכוונה 1,000 לשבט. שואל המדרש, למה כתוב פעמיים 1,000 למטה? מספיק שיהיה כתוב שהוא לקח 1,000 למטה פעם אחת, למה פעמיים? אומר המדרש דבר נפלא. על כל חייל הוא לקח אחד שיעמוד בתפילה כנגדו. אז באמת שלחו, כל שבט שלח 2,000 לוחמים. 1,000 מתפללים, 1,000 יוצאים למלחמה. כך אומר מדרש רבה. דבר נפלא מאוד. לכן כל אחד צריך להחליט, אנחנו 1,000 למטה בתפילה. אם מי שלא נמצא שם, צריך להיות פה 1,000 למטה בתפילה. לקחת על עצמו, עכשיו עושים מבצע בירושלים, שכל אחד ייקח חייל אחד שהוא יתפלל עליו. ולחשיב, שישלחו שמות של חיילים, ואדם ייקח כל יום להתפלל על חייל. אז כל זה, גם אם לא יודעים שמות של חיילים, אז על כל פנים להיות 1,000 למטה. אנחנו מקבלים על עצמנו להיות 1,000 למטה. אז המדרש אומר, התפילה, ובאמת המדרש אומר גם הפצה. זה כתוב בהמשך המדרש, זה נמצא שם. לכן, אנחנו בעזרת השם, בלי נדר, מקבלים על עצמנו להיות 1,000 למטה. 1,000 למטה בתפילה, בהתבודדות ובהפצה, והקדוש ברוך הוא יגאל את ישראל ברחמים וחסדים.